ערב טוב לכולם. התוכנית היום, נסיים את יחידה 10 ונתחיל יחידה 11. אז קודם כל אני רוצה להוסיף כמה מילים על התרגיל האחרון שעשינו בפעם הקודמת. אני רשמתי אותו כאן. אז אני חוזרת עליו כי זה באמת סוג של תרגיל בסיסי בנושא, עבודה עם מטריצת הייצוג ועם קואורדינטות. אז בסעיף האחרון היה צריך למצוא T של AX בריבוע פלוס BX פלוס C. אז אני מזכירה את מה שעשינו. התחלתי לספר על מטריצת מעבר וכולי, אבל הדברים חשובים, אז לא כדאי להשאיר את זה באמצע. אז אמרתי ככה, אפשר, זאת הייתה דרך ראשונה, כן, להשתמש במטריצת הייצוג של T לפי הבסיס הסטנדרטי, כאשר לקחתי כבסיס סטנדרטי x בריבוע x1, הבסיס הסדור, כן, לפי הסדר הזה. אוקיי, ואמרנו ככה שבעצם t של ax בריבוע פלוס bx פלוס c, אפשר לקבל אותו מהמטריצת הייצוג של, של t לפי e, לפי, כי לפי משפט 6, 34, כן, אנחנו יודעים שזה שווה ל-t, למטריצה של t לפי לפי E, כפול הקואורדינטות של AX בריבוע פלוס BX פלוס C, לפי בסיס סטנדרטי. לפי הבסיס הסטנדרטי, אז הקואורדינטות של הפולינום הזה הן מאוד פשוטות, זה בדיוק המקדמים כאן, A, B, C. כן? ולכן, לא תהיה בעיה, אחר כך שוב, אחרי שנכפיל את T ב-A, B, C, נמצא את הקואורדינטות, אבל הקואורדינטות הן בדיוק המקדמים של, של התמונה, לפי הבסיס X בריבוע X1, כן? בצירוף הליניארי עם X בריבוע X ו-1. אוקיי? אז בדרך הזאת אמרתי שאפשר להשתמש במשפט, משפט 6. 38 שמאפשר למסור את המטריצה לפי בסיס אחר, כן, בעזרת מטריצת המעבר. הנה הנוסחה, כן, שמופיע בספר. אוקיי? אז כאן צריך להקפיד ש-M, כן, היא מטריצת המעבר מ-B ל-E, מפני שאנחנו עוברים מהמטריצה B הידועה, כן, ל-E, זאת שאנחנו רוצים לחשב. אוקיי, אז אחרי שמוצאים את M בדרך כלל, אז מחשבים את M מינוס 1, וכאן עושים את החישוב. אבל אם אנחנו חוזרים קצת אחורה, אני אקחה, הוקטור הזה U1, לוקטורים של V, U1, U2 ו-U3, כן? והווקטורים של המטריצה, של הבסיס הסטנדרטי, נגיד P1, P2 ו-P3. אוקיי? טוב, אז אם אנחנו כותבים את המטריצה, כן? המטריצה של M, כן? M, מטריצת המעבר מ-B ל-E, אני צריכה לרשום בעמודות של M את הקואורדינטות של P1, כן? אולי זה קצת מיותר כל הסימונים האלה. אני ארשום קואורדינטות של X בריבוע לפי B, של X לפי B ו-1 לפי B. אוקיי? זה בכל זאת דורש חישוב. זאת אומרת שאני צריכה לבטא את X בריבוע, כן? אני צריכה לבטא את x בריבוע בעזרת u1, u2, u3. אותו דבר לגבי x ולגבי 1. מה שאנחנו מקבלים באופן טבעי, כן, מהנתונים, זה בעצם הקואורדינטות של ui לפי e. אבל מה זה הקואורדינטות של ui לפי e? הן נותנות בדיוק את המטריצה m-1. m-1,
כן, היא בעצם, כפי שלמדנו אז ביחידה 8, היא מטריצת המעבר מ-E ל-B. והנתונים נותנים לנו את הקואורדינטות של כל וקטור ב-B לפי E. זאת אומרת, M מינוס 1, העמודות שלה הן U, הקואורדינטות של U1 לפי B, סליחה, לפי E, קואורדינטות של U2 לפי E ושל U3 לפי E. אוקיי? ואז איך? אז זה פשוט מאוד. U1 זה 1, זאת אומרת, לפי הקואורדינט, לפי הבסיס E שווה X בריבוע X1, כן? אז הקואורדינטות של 1 לפי הבסיס E הם פשוט 0, 0, 1. כן? אם אני מסתכלת על U2, U2, איפה מוגדר U2? זה X ועוד 1, אז זה X ועוד 1, זאת אומרת לקואורדינטות, אתם רואים, זה ממש פשוט 0, 1, 1, ו-U3, שזה X בריבוע מינוס X פלוס 1, N, F1 מינוס 1, 1. בסדר? אז במקרה הזה, כן, הרבה יותר פשוט לכתוב M מינוס 1 מהנתונים שלנו, מאשר M. אז תחשבו על זה כל פעם שאתם צריכים לעבוד עם מטריצות מעבר. אז מכאן למציאת M מן M, אז הדרך הסטנדרטית, כן? אני עוד פעם אראה עוד שתי דרכים. הדרך הסטנדרטית זה פשוט לדרג M מינוס 1, I, כן? כפי שלמדנו, טה-טה-טה, ועד שמגיעים לכאן ל-I, וכאן זה יהיה ההופכית של M מינוס 1, כלומר M. וככה מקבלים את M. טוב, אבל פה דרך אחרת, כן? דרך אחרת שלא תמיד אפשר להשתמש בה. יש מקרים שזה ממש פשוט, וכאן זה באמת המצב, כן? אני חוזרת בכל זאת, כן? למה שהיה לנו קודם. מה זה M? M זה מוגדרת בצורה כזאת. זאת אומרת, הקואורדינטות של X בריבוע לפי הבסיס B. זאת אומרת, אם אנחנו יכולים לחשום כל X בריבוע כצירוף לינארי של וקטורי, של ה-UI, אז פשוט הקואורדינטות הן המקדמים, נכון? אז יש מקרים שזה פשוט, יש מקרים שזה לא פשוט. כאן זה ממש יוצא בקלות. תראו, מכאן אנחנו רואים, כן, נבטא, אולי אני אכתוב את זה אחר כך, כי במצגת זה קצת מבולגן, אז נבטא את 1x, x בריבוע, כצירופים לינאריים של u1, u2 ו-u3. אז 1 זה הכי פשוט, כן, 1 זה בדיוק u1, x, מה זה x? x זה x פלוס 1 פחות 1, זאת אומרת שאנחנו מקבלים ש-x זה u1 פחות u2, לא, u2 פחות u1, נכון? כן, ו-x בריבוע זה x בריבוע, אני עכשיו רוצה להשתמש ב-u3, זה היחיד שכן, אם אתם מסתכלים פה, איך אני כותבת את x בריבוע בעזרת u1, u2, u3, אני חייבת לקחת, כן, את הראשון, x בריבוע, אני חייבת לקחת את ה... את הראשון, x בריבוע מינוס x פלוס 1, הוא היחיד שמכיל את x בריבוע, נכון? טוב, אז אני מוחקת ואני אכתוב יותר מסודר פה. אז אני חייבת לקחת x בריבוע מינוס x ועוד 1, כן? עכשיו מפריע לי ה-x, אז x מופיע רק ב-u2, אז אני אוריד אותו בעזרת u2, אני מוסיפה x ועוד 1, אז מה מיותר כאן? 2, אז אני מורידה 2 כפול 1. זאת אומרת, מפה אנחנו יכולים לכתוב ש-x בריבוע זה בעצם u3 ועוד
U1, U2 מינוס פעמיים U1, כן? האם זה ברור לכולם? כן? אם יש שאלות, תשאלו. אז לכן, כן? אנחנו יכולים עכשיו לכתוב בקלות M, כן? כי ב-M אני כותבת את הקורדינטות עוד פעם של X בריבוע לפי E. X בריבוע זה יהיה 1, סליחה, מינוס 2, לא להתבלבל, לפי U1, U2, U3, לפי הסדר, 1, 1, אחר כך של X, כן? מה זה X? זה יהיה מינוס 1, 1, 0, ושל 1, הקורדינטות של 1, זה יהיה 1, 0, 0. אוקיי? אז אני מציע לכם לבדוק שבאמת m כפול m מינוס 1 שווה i. אני בדקתי, כן, זה בסדר, אבל זה לא בסדר, כי, רגע, למה יש לי מינוס 2? זה לא מתאים למה שיש לי פה, מה עשיתי? אולי אני טעיתי כאן, בואו נראה. x בריבוע מינוס x פלוס 1, פלוס x פלוס 1, מינוס 2. טוב, אז זה נראה לי בסדר, כן? m מינוס 1 אמרנו שזה, איפה m מינוס 1? 0, 0, 1, 0, 1, מינוס 1, 1, 1, 1. אם אני בודקת, אני מקבלת 1, כאן בשורה האחרונה. לא, זה בסדר, אוקיי, נכון? אתם מסכימים? אוקיי, טוב. אז השיטה הזאת, כן, היא למצוא את m מינוס 1 או m, כן, טובה, כאשר שוב המספרים פשוטים. אם הפשוטים, המספרים יותר מסובכים, אז כדאי לחשב את m מינוס 1. בסדר? אז נמשיך. אז לכן, TE, כן, היא שווה ל... למכפלה, כפי שאמרנו, m מינוס 1 tb m. אוקיי, עשיתי את החשבון ומקבלים 3, 1, 0, מינוס 2, 0, 1, 9, 3, 0. אוקיי? ולכן, כן, t של הקורדינטות של t, כפי שהסברתי קודם, איך אנחנו מקבלים את הקורדינטות האלה, מכפילים את המטריצה הזאת בווקטור הקורדינטות לפי בסיס E, ולכן, זאת אומרת, אנחנו מקבלים 3A פלוס B, מינוס 2A פלוס C, ו-9A פלוס 3B, כן? ולכן T של AX בריבוע פלוס BX פלוס C, אלה הקורדינטות לפי בסיס E, אז זה ממש פשוט כדי למצוא את, את התמונה. זה הצירופים הלינאריים של X בריבוע פלוס X פלוס 1 עם הקורדינטות האלה, עם המקדמים האלה. בסדר? ובזה סיימנו, כן, את התרגיל. האם יש שאלות? כן, תשאלו אם משהו לא ברור. בינתיים אני רוצה לציין, כן, שיש דרך שנייה. העניין די ארוך, ובכל זאת התרגיל הזה מעניין, כי אני מראה כל מיני טכניקות, לכן החלטתי להעביר אותו, גם במרתון. הקלטתי מרתון תרגול עם 20 או 21 שאלות, מחר אני מעלה אותם לאתר. אז תראו את אין טעם שאני אעשה עוד פעם, פשוט לא רציתי להשאיר תרגיל באמצע, לכן חזרתי על זה היום. במרתון, אני חושב, זה השאלה מספר, מרתון אחד, שאלה מספר 20, אז תסתכלו, פשוט לא צריך לעשות את כל החישובים האלה, זה נחמד. עושים כל מיני קומבינציות בעזרת מחשבים T של U1, T של U2, T של U3, ואפשר מזה לפנות את, את המטריצה. טכניקה מאוד מופלצת.
טוב, אז בינתיים אין שאלות, אז אני מבינה שהנושא ברור. נעבור עכשיו לסוג אחר של שאלות. שאלה יותר תיאורטית, אך גם קשורה למטריצת הייצוג. אז תהי מ-R2 ל-R2, טרנספורמציה לינארית. אנחנו יודעים שהיא שונה מ-0, זה נתון, והיא גם שונה ממטריצת העתקת הזהות. ידוע גם שמתקיים T בריבוע שווה T. הוכח ש... קודם כל, ש-T אינה איזומורפיזם, והוכחה גם שקיים בסיס B של R2, כך שמטריצת הייצוג של T לפי הבסיס הזה, יראה ככה, 1, זה צפוף, טוב, אז נראה את השורה הבאה, כך שמטריצת הייצוג של T לפי בסיס B תראה ככה. אז זו שאלה מאוד נחמדה, ונראה פה טכניקות שעוד לא פגשנו אותן. אז אני ממתינה תגובותיכם, כן? רעיונות. יש שני חלקים פה בשאלה. קודם כל צריך להוכיח ש-T לא איזומורפיזם, ושנית, שקיים בסיס כך וכך. אז תחשבו על שני החלקים. הייתי רוצה לקבל רעיונות. תזכורת, כן, בינתיים. T איזומורפיזם, מה זה אומר? איזומורפיזם זאת העתקה לינארית, שהיא גם חתכה דרכית וגם על. כן? אז מה עם התגובות? נראה אפשר להוכיח. יש כמה דרכים. אין תגובות? אוקיי, בואו נתחיל. נוכיח ש-T אינה איזומורפיזם. או, יופי, יש כבר תגובה. אוקיי, אז אבידב, אתה מציע להשתמש במטריצה הזאת. אז אנחנו לא יכולים, כן? זה פיתוי, כן? רוב הסטודנטים מגיבים בצורה כזאת, כשרואים פעם ראשונה תרגיל כזה. אתה לא יכול להשתמש במטריצה הזאת, כי עוד לא הוכחת שיש בסיס כזה. אומרים לנו שאנחנו צריכים להוכיח שהמטריצה של T תהיה כזאת, אבל אם עוד לא הוכחנו שקיים בסיס כזה, אז אין אפשרות להשתמש בתכונה הזאת. אנחנו צריכים להסתדר אחרת. מה אתם אומרים? אולי דרך השלילה? כן? זה דרך השלילה. אפשר גם אחרת, אבל אני חושבת שדרך השלילה זה הכי פשוט. נניח שכן. נניח ש-T איזומורפיזם. עזר להמשיך. הרב אפשר להמשיך. אוקיי, אז טוב, אז אבידב, אז אתה אומר משהו אחר עכשיו.
לא, בלי להשתמש במטריצה, אתה אומר ש-T בריבוע של שווה ל-T, זאת אומרת, עבור כל V, T של T של V שווה ל-T של V, זאת אומרת, ל-V ול-T של V יש אותה תמונה. יפה. טוב, אז אני התחלתי עם הדרך הזאת, אני אחזור אחר כך להצעה שלך. אוקיי, אז אני אחזור על מה שאתה מציע. אפשר גם לעשות משהו משם. אז נניח ש-T איזומורפיזם. אז אם T איזומורפיזם, אז קיימת T מינוס 1, נכון? אוקיי, אז נפעיל את T מינוס 1 על T בריבוע שווה T. זאת אומרת שנכפיל כל אחד מהאגפים ב-T מינוס 1, כן? T בריבוע, כן, T בריבוע שווה T. זה אומר ש-T מינוס 1 של T בריבוע שווה T מינוס 1 כפול T, כן? אם יש לי שוויון ואני עושה אותו דבר בשני אגפים, אז עדיין מתקבל שוויון. טוב, זאת אומרת שאפשר לרשום בצורה כזאת, T מינוס 1 T בריבוע זה בעצם T מינוס 1 T, T, נכון? אז אם אני מכפילה את T מינוס 1 ב-T, אני מקבלת I, I כפול T, בצד שמאל נקבל T, ולעומת זאת בצד ימין נקבל I. זה סותר את העובדה ש-T שונה מ-I. כן? אז זה ממש פשוט בצורה כזאת, ולכן T לא איזומורפיזם. אוקיי, אז אני חוזרת על ההוכחה. הנחתי דרך שלילה ש-T איזומורפיזם. אם כן, יש T מינוס 1, נכפיל את שני אגפים ב-T מינוס 1, נקבל T שווה I, אבל נתון ש-T שונה מ-I, ולכן T אינה איזומורפיזם. אוקיי, אז אני חוזרת להצעה של אבידב, אם הבנתי אותך נכון. אז אבידב אומר שלכל V מתקיים ש-T, T בריבוע של V שווה T של V, כן? ולכן T של T של V שווה T של V, נכון? זאת אומרת של-V, לא יהיה ברור, ש-לוקטור V ולוקטור, אני כותבת בצורה כזאת שיהיה ברור, T של V, אותה תמונה. כן, אותה תמונה. יש להם אותה תמונה, אני רוצה כאן לסתור את החד-חד-ערכיות, נכון? אם שני וקטורים, אם T של V שונה מ-V, אז זה אומר ש-T לא חד-חד-ערכית. אוקיי, אז אם קיים V כך ש-V שונה מ-T של V, מקבלים סתירה, כן? לא עשינו דרך השלילה, מקבלים ש-T לא חד-חד-ערכית. אני חוזרת, למה? כן? כי מצאנו V1 ו-2, כך ש-V1 שונה מ-V2, ו-T של V1 שווה T של V2, כן? זה V1 וזה V2. בסדר? אוקיי, אז אנחנו צריכים להסביר, לבדוק האם באמת זה המצב, כן? למה קיים V, כך ש-V שונה מ-T של V, אז יש V כזה, אולי מישהו כתב תוספת?
אוקיי, בדיוק. אורן אומר את זה. יפה. יש V כזה, מפני ש-T שונה מהזהות. כן? אם T של V שווה V לכל V, אז זה אומר ש-T שווה להעתקת הזהות, אבל יש T כזה. אוקיי? ולכן, T לא איזומורפיזם. יפה מאוד, אבידב ואורן, כן? יפה. אז אני חוזרת על הדרך של אבידב. אנחנו, מהנתון ש-T בריבוע שווה T, אנחנו מקבלים שלכל V, T בריבוע שווה T של V. זאת אומרת שכאן יש לנו שני וקטורים. אז כאן לא מסיממתי טוב. נו. V ו-T של V עם אותה תמונה. אז אם הוקטורים האלה, T של V ו-V, שונים זה מזה, אנחנו מקבלים ש-T לא חד-חד ערכית. כי אם T חד-חד ערכית, אם T של V1 שווה T של V2, אז בהכרח V שווה T של V. אוקיי, השאלה עכשיו, האם אפשר למצוא V שונה מ-T של V? כן, כי אם T של V שווה V לכל V, זה אומר ש-T חד-חד ערכית, ש-T היא העתקת הזהות. אבל T שונה מ-I, ולכן יש V כזה. אז שוב, מצאנו V, כך ש-V שונה מ-T של V, וכך ש-T של V1 שווה T של V2, סתירה. אוקיי? יפה. טוב, אז נעבור עכשיו לחלק השני של השאלה, חלק ב', אוקיי? אז אנחנו צריכים להוכיח, כן? נוכיח. אני מציעה, אני ממתינה, אני רושמת את השאלה ואני ממתינה הצעות, כן? זה עלה ממש טוב עד עכשיו. בואו נמשיך ככה. נוכיח שקיים בסיס B שווה U1, U2 של R2, כך שהמטריצה של T ביחס ל-P היא 1. 0, 0, 0. אוקיי? טוב. יש כבר תגובות. טוב, אבידב כבר הבין היטב את התרגיל. יפה. רק צריך, הוא הבין את מעולה את הרעיון, אבל אנחנו נכתוב בדיוק כמו שצריך, כן? יופי, יפה מאוד. אוקיי. אז בואו נסביר, כן? מה זה אומר שהמטריצה היא כזאת, כן? הרי המטריצה של T, כן? לפי הגדרה של מטריצת ייצוג, אז בעמודה הראשונה אנחנו מקבלים T של U, הקואורדינטות של T של U1 לפי B, וכאן אנחנו מקבלים את הקואורדינטות של T של U2 לפי B. אוקיי? טוב, אז אנחנו רוצים שכאן יהיה 0, 0 ו-0, 0. כן? זאת אומרת, רוצים שיתקיים ש-T, הקואורדינטות של T של U2 לפי בסיס B שווה 0, 0. זה פשוט אומר שהווקטור עצמו, T של U2, יהיה וקטור ה-0. נכון? אם הקואורדינטות הן 0, 0, זה אומר ש-T של U2 זה 0 U1 פלוס 0 U2. זאת אומרת ש-U2 צריך להיות בגרעין של T. אוקיי. עכשיו, מכיוון ש-T איזומורפיזם, קיים U2, וקטור שונה מ-0, בגרעין. כן? קיים וקטור. וקטור שונה מ-0, בגרעין, נסמן U2, אחד כזה.
אוקיי, אז כבר מצאנו. מצאנו את U2. עכשיו הוא נעבור ל-U1. לפי מה שכתוב, צריך להתקיים שהקואורדינטות של T של U1 לפי בסיס B הן 1, הנה פה המטריצה. מה כתבתי פה? למה כתבתי 0 פה? צריך להיות 1. צריכות להיות 1 ו-0. להגיד שהקואורדינטות הן 1 ו-0, זה אומר שבעצם T של U1 הוא צירוף לינארי של הקואורדינטות האלה לפי, כאשר המקדמים הם 1 ו-0. זאת אומרת, זה 1 כפול U1 פלוס 0 כפול U2. זאת אומרת, אנחנו צריכים למסור, יש למסור U1 ב-R2, כך ש-T של U1 שווה U1. אוקיי? זה מה שאנחנו רוצים. טוב. אוקיי. תודה. תודה, אורן, על התיקון. כתבתי שאיזומורפיזם, פה זה אינה איזומורפיזם. תודה. אוקיי, אז אני חוזרת לפה. אוקיי? טוב, אז איך למצוא את ה-U1 הזה? חוזרים לנתונים. כן? עד עכשיו, תשימו לב, בסעיף הזה, עוד לא השתמשנו בעובדה ש-T בריבוע שווה T. טוב, אז בואו נראה אם זה יעזור לנו. מהעובדה, כן, אנחנו צריכים U1, ש-U1 יהיה שווה ל-T של U1. זאת אומרת שאנחנו צריכים וקטור שיהיה בתמונה. כן? הוקטור הזה הוא בתמונה של T. אוקיי, אז נחזור לתמונה של T. מכיוון ש-T שונה מ-0, אז התמונה של T שונה מוקטור ה-0. ניקר וקטור U1 בתמונה. אבל ניקר U1 כך ש-U1 שונה מוקטור ה-0. אוקיי? טוב. אז מה ניתן להגיד? אם U1 בתמונה, אז קיים, לפי הגדרה, איזה W ב-R2, כך ש-U1 שווה T של W. נכון? זאת הגדרה של התמונה. ואז, מכיוון ש-T בריבוע שווה T, אנחנו יכולים להגיד ש-T של U1, אני רוצה לבדוק האם T של U1 יהיה U1, כפי שאני רוצה. אז T של U1 זה יהיה T של T של W. טוב, זה, נכתוב את זה אחר כך. אני בודקת מה זה T של U1, זה T של T של W. אבל T של W זה U1. לא, אני חוזרת לעצמי, אז זה, אפשר לרשום שזה T בריבוע של W, אוקיי? לפי הגדרה של T בריבוע. אבל כאן אני יודעת ש-T בריבוע שווה T, ולכן T בריבוע של W זה W. אוקיי? אז לא, שווה T של W. אני חוזרת, T בריבוע של W שווה T של W, אבל T של W זה U1. אז אם אנחנו מסתכלים בהתחלה ובסוף, אנחנו מקבלים בדיוק מה שרצינו. אז מצאנו U1, U2 ב-R2, כך ש-U1, T של U1 שווה וקטור U1, ו-T של U2 שווה וקטור ה-0. האם סיימנו? בואו נראה מה אתם אומרים. האם סיימנו? נחזור לשאלה.
אנחנו רוצים למצוא בסיס כך שזה יתקיים. אם זה בסיס, אז זה יתקיים. אבל אנחנו צריכים לבדוק האם זה באמת בסיס. כן? אוקיי. אז נבדוק האם הקבוצה הסדורה U1, U2 בסיס ל-R2. טוב, אז זאת בדיקה סטנדרטית. יש לנו שני וקטורים ב-R2, אז לכן מספיק לבדוק שהם בלתי תלויים לינארית. וזה גם סטנדרטי. אל תעשו דרך שלילה, זה פשוט, כן? לא צריך דרך שלילה כשאפשר באופן כללי. אז נניח שלמדה 1 U1 פלוס למדה 2 U2 שווה וקטור ה-0, כאשר למדה 1 ולמדה 2 הם בשדה R. אז מה לעשות? איך אני מוכיחה עכשיו שהווקטורים האלה הם בלתי תלויים לינארית? מה אתם אומרים? הצעות, בבקשה. איך להוכיח? תסתכלו מה שאנחנו יודעים על T. מה שנתון. אנחנו, זה כל מה שנתון, נכון? אז מה אפשר לעשות כדי לצאת מזה? הדבר הכי טבעי זה להפעיל את T, כי זה כל מה שיש, כן? אז נפעיל את T. אז אנחנו מקבלים ש-T של למדה 1 U1 פלוס למדה 2 U2 שווה T של וקטור ה-0. עכשיו, T לינארית, אז אנחנו יכולים לשפר את המצב. T של וקטור 0 זה יהיה וקטור 0, ופה על פי לינאריות אפשר לפרק. למדה 1 T של U1 פלוס למדה 2 T של U2. U2 הוא בגרעין, ולכן זה שווה ל-0, כן? כי U2 בגרעין של T. ככה בחרנו אותו. אז לכן אנחנו מקבלים שלמדה 1 T של U1 שווה וקטור ה-0. מה אנחנו יודעים על U1? אנחנו יודעים ש-T של U1 שווה U1, ו-U1 שונה מ-0. אז יופי, כן? זאת אומרת שלמדה 1 U1 שווה וקטור ה-0, U1 שונה מוקטור ה-0, לכן אין ברירה אלא שלמדה 1 שווה ל-0. אוקיי? אוקיי, אז נמשיך, כן? בתרגיל מסוג כזה, כן? בוא נקרא לשוויון הזה כוכבית. אנחנו חוזרים אחורה, מציבים, מי הוכחנו שזה 0? למדה 1. נציב למדה 1 שווה 0. נציב למדה 1 שווה 0 בכוכבית, ואנחנו מקבלים למדה 2 U2 שווה וקטור ה-0. אבל שוב, U2 אנחנו יודעים שהוא שונה מוקטור ה-0, ככה בחרנו אותו, לכן למדה 2 שווה 0, ולכן B באמת בסיס. כן. טוב, אז נשאר לבדוק שאכן ה-T של B עונה לדרישות, זאת אומרת שזה 1, 0, 0, 0, אבל זה ברור, זה בא ממה שעבדנו קשה כדי שזה יתקיים, כן? בעמודה הראשונה זה T של U1, בואו נחזור, שלא טעינו, לפי בסיס B. אז אם אתם מסתכלים, איפה T של U1, איפה הוא? הוא פה, כן? אז, אוי, אני כאן, T של U1 שווה U1, זאת אומרת, כן? ככה הוכחנו, זאת אומרת פעם 1 U1 פלוס 0 פעמים U2. ולכן כאן אנחנו מקבלים 1 ו-0. בחרנו את T של U2 שיהיה וקטור ה-0, כי הוא בגרעין, כן? ולכן אנחנו מקבלים 0 U1 פלוס 0 U2, כן? אלה, כן, הקואורדינטות של הוקטורים, ולכן זה יהיה 0, 0. וזה מה שרצינו, כן? אז בזה סיימנו את התרגיל. נראה אם יש הערות שלך מכם. או, יופי, אורן.
חשב על, על מה שהיה צריך לעשות. חבל שיש שוב תגובה, זמן התגובה כל כך גדול. טוב, אז אם אני חוזרת, נסכם קצת, כן? כדי להוכיח שקיים בסיס מהצורה הזאת, אנחנו צריכים, מתחילים בלעשות אנליזה, כן? של המצב, כן? מה זה אומר שהמטריצה היא כזאת? אז זה אומר, קודם כל, שהקורדינטות נותנים שם לבסיס, והקורדינטות של T של U1 יהיו 1, 0, ואם הם 1, 0 או 0, 0, אנחנו יודעים בדיוק מי זה T של U1, זה צירוף ליניארי של U1, U2, כאשר המקדמים הם הקורדינטות. אז T של U2 שווה 0, וככה T של U1 שווה 0. בסדר? נראה דוגמה נוספת בהמשך. לא יודעת אם נספיק. תכף נראה, כי אני רוצה להראות עוד סוג של תרגיל. שאלות בבקשה. בינתיים אני כותבת את השאלה הבאה, וברגע שיש לכם רעיונות, נרשום בבקשה. טוב, אוקיי. אז נתונה T, טרנספורמציה לינארית מ-R3 ל-R3, בצורה הזאת כך שהמטריצה של T לפי בסיס B היא 2 A B 1 1 מינוס 1 C מינוס 1 ו-D, כן? כאשר A B C D מספרים ממשי, כן? ו-B הוא הבסיס הנתון על ידי 1, 0, 1, 1, 0, מינוס 1, ו-0, 1, 1, כן? אוקיי, אז א', למסור את המקדמים, A, B, C, D, לא המקדמים, את הפרמטרים, ושתיים, למסור בסיס לתמונה, וגם לגרעין אפשר, אבל אני לא אעשה את זה, אני משאירה לכם לתרגיל נוסף. בסדר? ראינו כבר תרגילים כאלה, אז תוכלו לתרגל את הנושא. טוב, זאת השאלה. בסדר? כמובן, מה שמעניין אותי פה זה א', כן? עוד לא ראינו כאלה דברים. יכול להיות שזה מזכיר לכם את השאלה 5, בממן 15, טוב, אז מה אתם אומרים? איך להתמודד עם זה? בינתיים אני אתן שמות לווקטורים של B, U1, U2 ו-U3. זה יקל עלינו בהמשך. טוב, חבר'ה, מה קורה? אורן. לא, אביתם. לא חסר נתון? כן חסר נתון, אוקיי, אתה צודק. איי, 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 סליחה, ידוע, כן, שהמימד של הגרעין שווה לשתיים. טוב. תודה רבה, אבידב. תודה רבה. טוב, אז עכשיו כל הנתונים. אז פתרון. אנחנו יודעים שהמימד של הגרעין הוא 2. במה זה עוזר פה? תגובות. מה, מימד של הגרעין שווה 2, אז מה זה מזכיר לנו? יופי.
אוקיי, אבל אבידב אומר שהמערכת, אם אנחנו מסתכלים על המערכת משוואות, המערכת הומוגנית, נגיד אם זאת נקרא לה A, כן? AX שווה 0 עם A מעד 2. אבל מה זה מקדם אותנו? שורה 1 שתהיה צירוף לינארי, אבל זה קצת מסובך. קודם כל אנחנו לא יודעים מי השורה שתהיה צירוף לינארי של האחרות, אז והכל יהיה מעורבב. תגידו, אם המימד של הגרעין שווה 2, זה לא מזכיר לכם איזה משפט על ה... של הטרנספורמציה שמתקשר לטרנספורמציה הלינאריות? משפט מאוד חשוב, נקרא משפט המימד, כן? משפט המימד, שאומר שהמימד של הגרעין פלוס המימד של התמונה שווה המימד של V, אבל P, כאן V זה R2, ולכן המימד הוא, לא, 3, סליחה. המימד הוא, הוא 3. התרגיל הקודם היינו 2, עכשיו זה 3. אז לכן המימד של התמונה שווה ל-1. אז במה זה מקדם אותנו? הגענו לכאן שהמימד של התמונה הוא 1. אוקיי, אבידף, נכון. אז איך אפשר להתקדם? אם המימד של התמונה הוא 1, מה הקשר בין התמונה למטריצה? מה הקשר בין התמונה של T למטריצת הייצוג? אז הקשר הוא כזה. יש טענה בנספר, בנספר הדרכה, שהיא מאוד שימושית, הדרכה, כן? שהיא מאוד שימושית לגבי יחידה 10, לא מופיע בספר. היא אומרת את הדבר הבא, שהמימד של התמונה שווה לדרגה של מטריצת הייצוג שלה לפי בסיס כלשהו. אז יש הוכחה בנספר, זה מאוד ברור. למה זה ברור? כי הרי העמודות של מטריצת הייצוג, וקטורי הקורדינטות של T של U1, T של U2, T של U3. אז ראינו שעל ידי, כשלמדנו את את השיטה הזאת של המראה, שבעצם המימד נשמר כאשר אנחנו עוברים מווקטורי קורדינטות לווקטורים עצמם, כן? בכל מקרה, ההוכחה מופיעה בנספח. אז לכן אנחנו יודעים עכשיו שהדרגה של המטריצה הזאת שווה ל-1. אוקיי, אז איך זה עוזר? רן שואל איך זה עוזר? אוקיי, אז זה עוזר ככה. לא צריך לעשות פעולות אלמנטריות, זה רק יכול להיות יותר מסובך. זה אומר שהמטריצה הזאת היא... היא מדרגה 1, זאת אומרת מרחב העמודות ממימד 1 וממימד השורות ממימד 1. להיות במימד 1 זה אומר שכל השורות פרופורציונליות זו לזו וכל העמודות פרופורציונליות זו לזו. אם אני מסתכלת על השורות זה לא כל כך מעניין, כי בכל שורה יש איזה אות שמופיע שאני לא יודעת מה היא. לעומת זאת, אם אתם מסתכלים על העמודות, אז אתם רואים שבעמודה השנייה לא מופיע ני, לא A, לא B, לא C ולא D. אז כדאי להסתכל על מרחב העמודות. אז לפי זה שהמימד של מרחב העמודות הוא 1, זה אומר שבעצם כל עמודה פרופורציונלית, למשל, לעמודה השנייה. כן? אפשר להגיד שהעמודה השנייה היא בסיס של מרחב העמודות.
אז ככה אנחנו יכולים להתקדם, כן? זאת אומרת שהמימד של מרחב העמודות, ושוב, הסברתי עכשיו מדוע משתלם להסתכל על עמודות ולא על השורות, של B שווה ל-1, ולכן העמודות הראשונה והשלישית פרופורציונליות לעמודה השנייה. כן? כי אפשר להגיד שוב שהעמודה השנייה מהווה בסיס של מרחב העמודות. זאת אומרת, כן, שיש להם אלפא ובטא, כך ש... מה זה העמודה הראשונה? 2AB שווה נגיד למדה 1, 1 מינוס 1, ועמודה שלישית C מינוס 1 D שווה למיו 1, 1 מינוס 1. אוקיי? האם הנושא ברור? תסתכלו ותבדקו שאתם מבינים. כן? אני מתקדמת, אבל אני תמיד יכולה לחזור אחורה ונראה להסביר שוב. אז מכאן זה מאוד פשוט, כן? מאוד פשוט למצוא את ABCD. מהשורה הראשונה אנחנו רואים שבעצם, כן? מכאן, בואו נכתוב באדום, מהשורה הראשונה אנחנו מקבלים מיד שלמדה שווה 2. אז אם למדה שווה 2, אז לכן אנחנו מקבלים מיד ש-A שווה 2 ו-B שווה מינוס 2. באופן דומה, כאן אנחנו מקבלים מהשורה השנייה ש-מיו שווה מינוס 1, ואם מיו שווה מינוס 1, אז C שווה מינוס 1, ו-D שווה 1. אוקיי? אז האם זה מתאים? כן? לא, התבלבלתי. טוב, האם ברור? אוקיי, אז נרשום עכשיו נובע מכאן. שהמטריצה T B היא אז 2, 1, C אמרנו שהוא שווה למינוס 1, אוקיי, A שווה ל-2, 1 מינוס 1, B שווה למינוס 2, מינוס 1, ו-D שווה ל-1. כן, אז אגב, אנחנו בודקים כאן שבאמת מרחב השורות ממימד 1 ומרחב העמודות ממימד 2. בסדר? אז זהו. שאלות? משהו לא ברור? תשאלו. אוקיי, אז כבונוס אנחנו נמצא עכשיו מה זה, נמצא בסיס, מה ביקשתי? אוקיי, בסיס לתמונה. טוב, זה ממש... לא קשה. אפשר למצוא בסיס לתמונה אפילו אם לא כתבנו את המטריצה הזאת, כי אם אנחנו חוזרים אחורה, אנחנו הבנו שהמימד של התמונה הוא 1, ואז אם הוא 1, אז מספיק כל וקטור שונה מ-0 שנמצא בתמונה, הוא בסיס, הוא מהווה בסיס. כן? אז בואו ניקח את העמודה השנייה, ככה אם טעינו בחישוב של ABCD, אז אנחנו מובטחים, זה מבטיח לנו שלא נטע גם בהמשך, אוקיי? אז T של U2 שווה ל-1, 1 מינוס 1, לכן T של U2 זה U1 פלוס U2 מינוס U3. זאת אומרת, אם אנחנו חוזרים להגדרה
של B, אז הראשון פלוס השני פחות השלישי, ומקבלים ש-T של U1 שווה ראשון שני מינוס השלישי, אז 2 מינוס 1, 1. מינוס 1, סליחה. אוקיי? אנחנו לא אומרים שהתמונה נפרסת על ידי A1, 1, מינוס 1, זה לא נכון. אנחנו צריכים לחזור, אלה הקורדינטות, אנחנו צריכים לחזור לווקטור, כן? אז לכן עשיתי את, את הסעיף הזה, כדי להדגיש, כן, ש... 1, 1, מינוס 1, כל וקטור בעמודה, זה לא וקטור בתמונה, זה קואורדינטות של וקטור שנמצא בתמונה. אז מכיוון שהוא שונה מוקטור האפס והמימד של אם t הוא 1, כן, אנחנו יודעים שכל וקטור שונה מ-0, מה קרה לצבע פה, לא יודעת, אז מה זה? אוקיי, נראה לי שזה יותר טוב. אז אנחנו יודעים שכל וקטור שונה מ-0 מהווה קבוצה בלתי תלויה לינארית, המימד הוא 1, ולכן זהו בסיס ל-NT. 2 מינוס 1 מינוס 1. זה הכל. טוב, שאלות? נראה לי שהנושא ברור. כן, אין שאלות. טוב, בינתיים אני כותבת את השאלה האחרונה בנושא, ואחר כך נדבר על קצת דמיון מטריצות. כן, אז השאלה היא כזאת, יהי V מרחב לינארי מעל שדה F, ותהי T מ-V ל-V, טרנספורמציה לינארית, כך ש-T בשלישית שווה 0. נניח ש... אולי לא נניח, נתון V ב-V, כך ש-T בריבוע של V שונה מווקטור ה-0. א', הוכח שהקבוצה V, T של V, T בריבוע של V, בלתי תלויה לינארית. ב, הוכח שאם המימד של V שווה 3, אז הגרעין של T מוכל ממש בתמונה, וקיים בסיס V, B של V, כך ש... כן, זה מזכיר את התרגיל שתי שאלות, לא האחרונה, לפני האחרונה. 0, 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0. טוב. אוקיי, אז בבקשה, תציעו פתרון, תציעו רעיונות. א', אני בטוחה שזה מזכיר לכם, זה שאלה שראיתם בממן, כן, לפני הרבה זמן, כן, ממן 12 אולי זה היה, כן, ובמקום T זה היה A, עם מטריצה A, אז זו אותה שאלה בעצם, V, A, V, A בריבוע V, ו-A קיימה את ההנחה A בשלישית שווה וקטור האפס, מטריצת האפס. אז השיטה היא אותה שיטה, נראה מה אתם אומרים. אוקיי, אז רן, זה בדיוק מה שאמרתי, אז אני לא אחזור בעריכות על א', אבל בב', אני לא חושבת שבב' יש זה מופיע בממן, כן? לא. הסמסטר, לא. אוקיי, א', זה פשוט, אני לא אפרט, כי באמת ראיתם את זה בצורה אחרת, ממן 12, מאוד דומה. אז נניח
שלמדה v, למדה 1 v, פלוס למדה 2 t של v, פלוס למדה 3 t בריבוע v, שווה וקטור ה-0. אני לא אתעכב. מה כתוב? אולי בכל זאת מישהו אומר? כן, כן. לא, מנשה, נתון יש וקטור v שעבורו זה מתקיים. אתה צודק. אז כן, לא. זה v מסוים. עבור ה-v המסוים הזה, אנחנו רוצים להוכיח שהקבוצה בלתי תלויה לינארית, כן? אז אם אתם זוכרים, נפעיל את t בריבוע. אז אם נפעילים את t בריבוע, אנחנו מקבלים למדה 1 t בריבוע של v, פלוס למדה 2 t בשלישית של v, פלוס למדה 4 t, למדה 3 t בחזקת 4 של v, שווה t של וקטור 0, וזה וקטור ה-0. אוקיי, אז זה שווה ל-0, כי t בשלישית שווה 0, וגם פה שווה ל-0. עכשיו, אני עושה מהר כי אתם זוכרים. t בריבוע שונה מבקטור ה-0, ולכן קיבלנו שלמדה 1 שווה 0. ממשיכים באופן דומה, מציבים בכוכבית למדה 1 שווה 0, ומפעילים עוד פעם t בריבוע, וככה זה, מפעילים t, כן? ולאט לאט מקבלים שכל אחד שווה לאפס, כן? אז מציבים בכוכבית, ושוב מפעילים את t וכולי, כן? דומה לפתרון, פתרון לשאלה בממן 12. ולכן אני לא ממשיכה את הפירוט. אוקיי? טוב, אז מה שמעניין אותי זה ב'. אוקיי, אז ב', נניח אתה שהמימד של v שווה ל-3. טוב, אז כמובן בשאלה הזאת, סעיף א' בא כדי לתת לנו כיוון לשאלה הזאת. כן. אז נובע מיד, כן, ש-b שווה לקבוצה הזאת שראינו קודם, v, t של v ו-t בריבוע של v, בסיס ל-v. נכון? אתם מסכימים. כי זאת קבוצה בלתי תלויה לינארית, אנחנו יודעים לפי א', שמכילה, שמספר הוקטורים בה, הוא בדיוק המימד של v. אוקיי, אז זה מה שאפשר להשיג באופן מיידי. אוקיי, אז יש לנו שני דברים להראות. קודם כל, נוכיח שהגרעין של t מוכל בתמונה. זה מוכל ממש. זה אומר שהוא מוכל והוא שונה, צריך להראות שלא רק שהוא מוכל, אלא שהוא שונה מהתמונה. מה עושים? מה עושים? איך להתקדם מפה? האם אתם רואים פה איברים ממה שכתוב כאן שנמצאים בתמונה, בגרעין, שנמצאים בשניהם? מה אפשר לראות פה? מה אפשר לומר? אם יש לנו בסיס, מה אפשר להגיד על התמונה? פי 6-9, כן, שכבר ראינו מספר פעמים, התמונה נפרסת על ידי התמונות של וקטורי הבסיס פה, כן? אז אפשר אולי יש כמה כיוונים, אפשר להתחיל בכיוונים שונים. אפשר להגיד מה זה עם T ולראות איפה גר T פה, בסדר? אז התמונה, זה, אני מקבלת כאשר
אני מפעילה את T, כל אחד מהווקטורים. זאת אומרת, זה T של V, T בריבוע של V, ו-T בשלישית של V. אבל T בשלישית של V זה וקטור האפס, כן? אוקיי, ומה אפשר להוסיף? שני הווקטורים האלה הם בלתי תלויים לינארית, כי הקבוצה הזאת מוכלת ב-B, ב-B בסיס, כן? לכן אנחנו כבר יכולים להגיד שהמימד של התמונה הוא 2. אז לא רק שהוכחנו שהמימד הוא 2, וגם מצאנו בסיס של התמונה. אני רוצה להוכיח, אל תשכחו, זה מה שאנחנו רוצים להוכיח. טוב, אז בינתיים אני רואה שדברים מתחילים לזוז. יפה. יפה, אבידב אומר שיש מישהו בגרעין פה שאנחנו מכירים, יפה מאוד. T בריבוע של V הוא בגרעין. הוא בגרעין מפני שאנחנו יודעים ש-T של T בריבוע זה T בשלישית של V, ו-T בשלישית זה 0. טוב, יפה מאוד. אז אנחנו נרשום. אוקיי, אז ככה. אם המימד של התמונה הוא 2, אוטומטית אני יכולה להגיד שהמימד של הגרעין הוא 1. כן? זה מפני, לפי משפט המימד. אז זה כבר מבטיח שהגרעין והתמונה שונים זה מזה. יש להם מימדים שונים, אז ברור שהם שונים. אוקיי. מאידך, T בריבוע של V הוא בגרעין, והוא שונה מוקטור האפס. והמימד של הגרעין הוא 1. לכן, T בריבוע V בסיס לגרעין, ואנחנו יכולים לרשום שהגרעין זה בדיוק הספן של T בריבוע של V. אוקיי? טוב, עכשיו T בריבוע של V הוא ב... T בריבוע של V הוא בתמונה, נכון? כי זה T של מישהו. כן, וחוץ מזה גם ראינו שהוא פה, כן? בבסיס של אמתי, אבל חוץ, בלי כל הדבר הזה, אנחנו יודעים שהוא בתמונה, כי אפשר לכתוב אותו T של מישהו. זה T של T של V, כן? ולכן, כן, מכל המשפטים על הספן, אז אנחנו יודעים שהספן של T בריבוע של V מוכל בספן של התמונה. אבל התמונה זה תת מרחב, זאת אומרת שהספן של ה-MT זה MT, אבל זה גרעין. ולכן הוכחנו שהגרעין ממש מוכל, אפילו אנחנו יודעים שזה שונה, מוכל בתמונה. כן? הם שונים. אז ככה הוכחנו, כן, שהגרעין מוכל ב-MT. מה עשינו? מצאנו בדיוק את המימד של כל אחד, ראינו שהמימדים שונים, עסקנו שהתת מרחבים שונים, אבל יותר מזה מצאנו וקטור בגרעין שבעצם מאפשר לתאר את כל הגרעין. הגרעין זה בדיוק הספן הזה, והספן הזה מוכל בתמונה. זה כל העניין. בסדר? טוב, אוקיי. אז נעבור עכשיו, נוכיח עכשיו נמצא בסיס, נגיד ביטאג של R3, כך שהמטריצה של T לפי הבסיס ביטאג היא 0, 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0. טוב. אז נעשה כמו קודם, כן? מכיוון שכבר היינו כזה דבר, אני אזרז קצת את הפתרון. נחשום בסיס כזה
אם יש כזה בסיס, אז אני רושמת U1, U2, U3. אז לפי ההגדרה של T B-Tag, כן, אז אנחנו יודעים שבעמודה הראשונה זה T של U1 לפי B-Tag, T של U2 לפי B-Tag וכולי. ולכן אנחנו מסיקים ש-T של U1 חייב להיות וקטור האפס, ש-T של U2, כן, זה פה, כן, בעמודה השנייה, זה הקורדינטות, אז זה פעם אחד U1 פלוס 0 U2 פלוס 0 U3, זאת אומרת ש-T של U2 זה U1, ו-T של U3 צריך להיות 0, U1, אלא הקורדינטות הן העמודה השלישית במטריצה, אז 0, U1, פלוס 1 כפול U2, פלוס 0 כפול U3. זאת אומרת ש-T של U3 שווה ל-U2. אוקיי. אז ממש התקדמנו, אנחנו צריכים למצוא וקטורים שעושים את זה. טוב, אז מה שעשינו זה לא לשב, כן? כל מה שעשינו קודם, בואו נראים אפשר להשתמש בזה. מצאנו, כן, כאן מצאנו בסיס כזה, כן? מצאנו לפני כן, כן? מצאנו B שהוא בסיס, מה זה? מה לקחנו? V, T של V ו-T בריבוע של V. טוב, אז מי יכול להתאים כאן? מי יכול להתאים כאן? מי מועמד להיות כאן U1? כן? פה אנחנו מקבלים ש-U1 הוא בגרעין. אז אבידב אמר קודם, כן? T בריבוע של V הוא בגרעין. כן, הוא בגרעין. לכן, כן, ניקח, נגדיר U1 שווה T בריבוע של V. טוב, זה הגיוני. אנחנו רוצים עכשיו ש-T של U2 יהיה U1. אז האם אתם רואים פה מישהו שיכול להתאים? מ-T של U2 זה יהיה U1, כן? T של U2 יהיה U1, מי יכול להיות? אז אולי יש קצת התלבטות, אבל אם T של U3 שווה U2, כן, זה אומר ש-T בריבוע של U3, כן, זה יהיה בעצם T של U2, זה יהיה U1, כן? זה יהיה משהו כזה, כן? טוב, אז אולי זה עוזר. מה לבחור? אם אנחנו רוצים ש-T של U1, אז בואו ניקח U2. נראה אם זה עובד. אז אם ניקח U2 שווה T של V, כן? אז מה זה T של U2? T של U2 זה יהיה T של U2 זה יהיה מי זה U1? רגע, אני קצת אני אעתיק מה שיש לנו. אנחנו רוצים פה ש-T של U2 זה יהיה U1, אמרנו, ו-T של U3 זה U2. נכון? אוקיי. אז בסדר, מצאנו. כן, סליחה, אני כבר עייפה. U1, אנחנו כבר קבענו מזה U1. אוקיי, אז סליחה, אנחנו יודעים כבר מהתחלה.
מההתחלה, רוצים ש-T של U2 יהיה U1, אבל U1, אנחנו כבר קבענו שזה T בריבוע של V. זאת אומרת, T של T של V. אוקיי? אז אם אתם מסתכלים כאן וכאן, T של U2 שווה ל-T של T של V. אז TV, כן? להגדיר, יש אפשרויות נוספות, אבל זה עובד טוב. אז בואו נקרא U2 שווה T של V. אוקיי? טוב, נעשה אותו דבר עכשיו. רוצים ש-T של U3 יהיה U2, אבל U2 כבר מצאנו. U2 זה יהיה T של V. אוקיי, אז אם אנחנו מסתכלים כאן וכאן, T של U3 שווה T של V, אז ניקח הכי פשוט, נגדיר U3 שווה V. טוב, אז ככה זה נראה שזה יסתדר. לכן אנחנו מקבלים כבסיס סדור, זה מה שמעניין אותנו עכשיו, U1 T בריבוע של V, U2 T של V ו-U1 V. אוקיי? אז אנחנו יודעים שזה בסיס על פי סעיף א', ואנחנו נבדוק עכשיו, אני מעבירה אותי למעלה, אז נבדוק ש-TB כמו ש... כפי שאנחנו רוצים. אז T, B-Tag. T, B-Tag, מה היא? אז ה-T, בעמודה הראשונה, אני רושמת את הקורדינטות של הוקטור הראשון, של התמונה של הוקטור הראשון. הוקטור הראשון, T של T בריבוע, זה T בשלישית, 0, 0, 0. בעמודה השנייה, אני רושמת את הקורדינטות של... התמונה של T של V, זאת אומרת, T בריבוע של V, קורדינטות של T בריבוע של V, זה כמובן 1, 0, 0, כי הוא הוקטור הראשון בבסיס. 1, 0, 0. בעמודה השלישית אני רושמת T של V, הקורדינטות של T של V לפי B-Tag. T של V, זה הקורדינטות שלו, זה יהיה 0, 1, 0. זה בדיוק, כן? מה שרצינו, בסדר? אז בזה סיימנו את התרגיל. טוב, אז כשיש לכם כזאת שאלה שצריך למצוא בסיס כך שהמטריצה תראה בצורה מסוימת, תעשו אנליזה מאוד שיטתית של של המטריצה. מה זה אומר שהמטריצה הזאת תהיה כזאת? אז אתם חוזרים להגדרה, כן, להגדרה של מטריצת הייצוג, העמודה הראשונה, קורדינטות של הוקטור הראשון וכו'. טוב, האם יש שאלות? טוב, אין שאלות? טוב, אז נראה לי שהעניין הובן. אוקיי, אז נסיים עכשיו את היחידה 10. אני פשוט רוצה להגיד דמיון של מטריצות. כן? אנחנו בשלב זה לא כל, בשלב זה אנחנו לא יכולים כל כך לתרגל את הנושא, נעשה את זה באופן מאוד רחב בפעם הבאה. מה זה מטריצות, נסתכל על מטריצות ריבועיות, כן? מסדר n על n, אז a וb דומות, כן? אם ורק אם יש מטריצה P, נגיד הפיכה, כך ש-B שווה P מינוס 1 AP. בסדר? מוכרחים בספר שבעצם להגיד ש-A ו-B דומות, כן? זה שקול להגיד ש-A ו-B מייצגות אותה טרנספורמציה לינארית לפי בסיסים שונים. אני מאוד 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 מבקשת שתקראו את ההוכחה. עוד לא עשיתם את זה. מדובר, אולי אני אתן את מספר המשפט, זה משפט 640. זה, הטכניקה שמופיעה שם מאוד חשובה.
ומאוד תעזור לכם להבין מה שקורה בהמשך ביחידה 11. פשוט מוכרחים את זה בעזרת הטרנספורמציה TA, כן, שפגשנו כבר בעבר. מה עוד? שלוש, שאני רוצה לציין, שאם A ו-B הן מטריצות דומות, אז יש להם הרבה דברים דומים. למשל, יש להם אותה דטרמיננטה. למשל, יש להם אותה דרגה. ויש להם אותה עקבה. מה זה העקבה? שאנחנו רושמים TR. TR זה אומר ה-trace, כן? העקבה, כן? באנגלית. זה בעצם הסכום של איברי האלכסון, כן? זאת אומרת, אם A שווה ל-1, 5, 7, 3, 8, 1, מינוס 1, 2, 0, נגיד, כן? אז הטרייס של A שווה פשוט לסכום של איברי אלכסון. 1 ועוד 8, מינוס 1, זאת אומרת 8. מוזר, אבל המספר הזה מופיע הרבה ודי חשוב בתורת המטריצות. בסדר? אז אם, תקראו את זה בסוף היחידה, אם A ו-B דומות, אז כל המספרים האלה שווים. נוסיף עוד דברים, עוד תכונות של מטריצות דומות ביחידה 11. חשוב מאוד, הכיוון ההפוך לא נכון. אפילו אם שלושתם ביחד מתקיימים, אנחנו לא יכולים להסיק מזה שהטרייס של A ו-B דומות. טוב, אני לא רואה שום חידוש בצ'אט. אז אני אוסיף שתי הערות ובזה נסיים את את הנושא פה. קודם כל, הערה חשובה, שימושית, שהמטריצות 0 ב-I דומות רק לעצמן. זה מופיע, אני חושב שכתבתי את זה גם בנספר הדרכה, תקראו שם, יש כמה הערות. זה הערה פשוטה, אבל היא יכולה מאוד לעזור כשרוצים להוכיח שמטריצות לא דומות, למשל, כן? אז למה זה ככה? כי אם B דומה ל-I, אז זה אומר שיש לנו P, הפיכה, כר B שווה P מינוס 1 IP, אבל מכיוון ש-I איבר יחידה, אז אנחנו מקבלים ש-B שווה I. אז לכן הוכחנו לגבי 0, נניח ש-B דומה למטריצת ה-0, מטריצת ה-0 כפולה מטריצת כלשהי, תמיד מטריצת ה-0. אוקיי? טוב. אז אני רוצה לתת דוגמה נגדית, כדי להראות שכאן, בתכונה הזאת, ב-3, הכיוון ההפוך לא נכון. זאת אומרת, יכול להיות ששתי מטריצות יש להן אותה דרגה, אותה דטרמיננטה, ואותה עקבה, ועדיין הן לא דומות. אז הדוגמה היא כזאת, ניקח מטריצה A, 1, 1, 0, 1. מטריצה B, 1, 0, 0, 0. בסדר? טוב, אז אתם כבר מבינים לאן אני הולכת. B זה בעצם מטריצת היחידה, אז אנחנו יודעים שהיא דומה רק לעצמה, אז ברור ש-A ו-B לא יהיו דומות. אבל יחד עם זאת, אם אתם מסתכלים דרגה של A, הדרגה של A, לא, סליחה, לא כתבתי מה שהתכוונתי. פה אני רוצה מטריצת היחידה. הדרגה של A הוא 2, שווה דרגה של B. מה עוד? הדטרמיננטה של A
שווה דטרמיננטה של B שווה ל-1. ודבר אחרון, מה יחסר לנו? הטרייס. הטרייס של A, הסכום של איברי אלכסון, 1 ועוד 1 זה 2, זה גם נכון לגבי B. אבל A ו-B לא דומות. שוב, כי מטריצת היחידה דומה רק לעצמה. בסדר? אז אל תשכחו, אל תשכחו את זה. בינתיים אין לכם כל כך כלים להוכיח ששתי מטריצות דומות. הכלי היחיד, יש שני כלים, או הגדרה, כן? או המשפט 640, להראות ששתי המטריצות מייצגות אותה טרנספורמציה ליניארית לפי בסיסים שונים. זה לא הכי קל בדרך כלל. זהו. זהו לגבי יחידה 10. אם יש שאלות, תשאלו. תשאלו. בינתיים אני מתקדמת ליחידה 11, וכפי שאמרתי לכם, אין בעיה, אני יכולה להחזור אחורה. טוב, אז אנחנו... אין שאלות. אז נעבור יחידה 11. זו גם יחידה חשובה, מאוד חשובה. אנחנו נעסוק בערכים, למה זה לא עובר לכחול? ערכים עצמיים, גם וקטורים עצמיים, ולחסון של טרנספורמציה לינארית ושל מטריצה. הכותרות. טוב, אוקיי. אז לפני שנתחיל, אני רוצה להסביר מה המוטיבציה. כן? מה המוטיבציה שמובילה אותנו ביחידה הזאת. אז ככה, קודם כל, בכל הפרק הזה, אנחנו מתייחסים ל-T, הטרנספורמציה לינארית מ-V ל-V, כן? כאשר V הוא מרחב לינארי, סוף מימדי, זאת אומרת ממימד, נגיד, N. אוקיי? אפילו אם אני לא אומרת כל פעם, זאת הנחה במשך כל הדרך, וגם לגבי מטריצות A, המטריצות הן יהיו מטריצות ריבועיות מסדר n על n, כן? טוב, אז זאת, אלה ההנחות. אוקיי, עכשיו, מה השאלה? באיזה שאלה נעסוק כאן? השאלה היא כזאת. ראינו שאם יש לנו העתקה לינארית, כן, מ-V ל-V, כאשר המימד סופי, אני רושמת שוב, כי אני רוצה להדגיש שזאת המסגרת, אנחנו יכולים להיעזר במטריצת הייצוג. מטריצת הייצוג זה כלי מאוד נוח, מפני שאנחנו יכולים לעשות על מטריצה כל מיני דברים שנוחים, למשל הדירוג של מטריצה מאוד עוזר כדי לעשות את ה... לפעמים את החיים יותר קלים. כן, למצוא את התמונה, את הגרעין, גם בצורה מצומצמת אפשר לרשום בעזרת מטריצת הייצוג, בסופו של דבר את ההגדרה של העתקה לינארית, כי אנחנו מגדירים את T לפי בסיס מסוים. אוקיי, אז כאן החשיבות של מטריצת הייצוג לפי בסיס מסוים. אז זהו, זה כל העניין. איזה בסיס לבחור? אז עדיף, כן, בשימושים רבים, עדיף להגיע למטריצה הכי פשוטה שאפשר, כן? מה זה אומר הכי פשוטה? שתהיה פשוטה כשעושים חישובים, כשעושים הרבה חישובים או במחשב או אפילו באופן ידני. אז הכי פשוטה שאפשר לחשוב עליה זה עם הרבה מאוד אפסים. מי זאת מטריצה עם הרבה אפסים? כאשר היא אלכסונית. אז שאלה טבעית היא, האם, כן, האם ניתן למצוא
בסיס של V, כך שמטריצת הייצוג של T ביחס לבסיס הזה, T אלכסונית. אז למשל, לחשב חזקה של מטריצה אלכסונית, לחשב גרעין, לחשב כל מיני דברים, וגם שימושים נוספים, מאוד נעשים הרבה יותר נוחים ברגע שהמטריצה אלכסונית. אז הצרה היא שזה לא תמיד אפשרי, ואנחנו נמצא כאן בפרק הזה תנאים מספיקים ללחסינות, אפילו תנאים הכרחים ומספיקים בשני הכיוונים ללחסינות של מטריצה. אז זה להגיד שT לחסינה, להגיד שאפשר למצוא מטריצה בסיס כך שT תהיה לחסונית, כן? אז זאת ההגדרה הראשונה, כן? T, נאמר ש-T לחסינה, אם קיים בסיס B, כך שהמטריצה TB אלכסונית. טוב, אוקיי, חוץ מלתת ההגדרה, לא כל כך התקדמנו. אז ננתח את העניין. אני מסבירה את זה בפרטים, כי זה בעצם המפתח להבנה של כל הפרק הזה. אז T, אם B בסיס כזה, כן? זאת אומרת, אם המטריצה אלכסונית, כן? זאת אומרת, אלפא 1, אלפא 2, עד אלפא N, וכל השאר אפסים, כן? זאת אומרת, 0, 0. בואו נרשום את זה קצת יותר בפרטים. כי אני רוצה לדבר על זה בהמשך, 0 וכולי, 0, 0, אלפא 3, 0 וכולי. אז מה זה אומר? אני אסמן V כ-U1, U2, עד UN. כן? זה הבסיס שביחס אליה יש לנו הצגה אלכסונית. אנחנו יודעים שבעמודה הראשונה, כן? מה קורה בעמודה הראשונה? אנחנו מקבלים T של U1 למשל, אנחנו מקבלים את הקואורדינטות לפי הבסיס B, זאת אומרת שהם הצורה הזאת. ובאופן כללי, כן, T של UI, יש לו קואורדינטות כאלה, 0 בכל מקום, פרט במקום ה-I, שאנחנו מקבלים אלפא I, ואחר כך בהמשך זה יהיה 0, 0, 0, נכון? זה אומר בעצם ש-T של U1, צירוף ליניארי של U1 עד UN, כאשר המקדמים הם הקואורדינטות שרשמנו. במילים אחרות, אנחנו מקבלים ש-T של U1 שווה אלפא 1 U1, עד T של UI זה אלפא I UI, ו-T של UN שווה אלפא N UN. מה קיבלנו? שבעצם T, אנחנו צריכים וקטורים בבסיס, כך שכל וקטור הוא פרופורציונלי לתמונה שלו. כן? אז השאלה, האם יש כאלה דברים, כאלה וקטורים, והאם אפשר לבנות בסיס מורכב מבקטורים כאלה? אז בשלב זה אנחנו זקוקים להגדרות, כן? אז הגדרה, נגיד שלמדה, סקלר למדה ב-F הוא ערך עצמי של T אם קיים וקטור V שונה מבקטור ה-0 ב-V, כך ש-T של V שווה למדה V. כן? זה בדיוק מה שאנחנו רוצים. כן? אם אנחנו חוזרים אחורה, T של אלפא שווה, T של V שווה למדה V. למה אנחנו לא רוצים ש-V יהיה שווה ל-0? כי קודם כל אנחנו רוצים לבנות בסיס.
ואנחנו לא רוצים וקטור 0 בבסיס. ושנית, אם לוקחים למדה כלשהו, אז וקטור 0 תמיד מקיים את זה. אז אין לזה שום ערך, כן? אם אתם t של וקטור 0 שווה למדה כפול וקטור 0 שווה 0, עבור כל למדה שתקחו, אז אין לזה שום טעם. אז לכן ההגדרה רלוונטית רק אם קיים v שונה מ-0 שמקיים את זה. וקטור v כזה נקרא וקטור עצמי של t השייך לערך העצמי, רושמים בקיצור למדה. בסדר? ומזה נובע המשפט 7-3 טאג, שאומר בעצם, נכתוב פשוט במשפט מה שהבנו קודם, זה עוד אחד, שבעצם אנחנו רוצים b, t אלכסונית, זאת אומרת, לא t, המטריצה הזאת אלכסונית, זאת אומרת t לאכסינה, אם ורקים, אנחנו יכולים למצוא בסיס מוחכב מוקטורים כאלה. קראנו לוקטורים האלה וקטורים עצמיים, אז זה בדיוק נכתוב במשפט מה שאמרנו קודם. זאת אומרת, t לחסינה, אם ורק אם קיים בסיס של v מוחכב מוקטורים עצמיים. בסיס b. ואז, כן, tb עם הצורה למדה 1 עד למדה n, כן, זאת אומרת שבאלכסון מופיעים הוקטורים העצמיים השייכים לערכים העצמיים. לא, אמרתי הפוך, מופיעים הערכים, סליחה. השייכים לווקטורים. עצמים שמופיעים ב-B. וזה לפי הסדר. מה זה אומר לפי הסדר? זה אומר שלמדה 1 הוא הערך העצמי של v1, של u1, כן? אם b זה u1 עד un, אז למדה 1, הערך העצמי המתאימה ל-u1, למדה 2 ל-u2 וכולי עד הסוף. בסדר? טוב, אז אם יש שאלות, תשאלו. אז עוד כמה דברים לפני שנעשה תרגיל. זה נושא חדש ויש כמה דברים להסביר. מרחב עצמי. השייך ללמדה. אם למדה הוא ערך עצמי, אז v למדה אוסף של כל הוקטורים ב-v, כך ש-t של v שווה למדה v, כן, הוא תת מרחב ונקרא מרחב העצמי השייך ללמדה. אז תשימו לב שיש כל הוקטורים העצמיים ובנוסף יש וקטור האפס. אנחנו רוצים וקטור האפס כדי לקבל תת מרחב. t של 0 שווה וקטור האפס. מה עוד? אם למדה 1 עד למדה k הם וקטורים ערכים עצמיים של t ושונים זה מזה, ו-v1 עד vk וקטורים עצמיים מתאימים, זה חשוב מאוד, חשוב ביותר. אז v1 עד vk הם בלתי תלויים לינארית. זאת אומרת, אם אתם לוקחים וקטורים עצמיים שמתאימים לערכים עצמיים שונים, אז הוקטורים האלה הם בלתי תלויים לינארית, כן?
תראו בסיכום שכתבתי את מספר המדויק של הטענה הזאת, ומכאן אנחנו מקבלים מסקנה 7-6, שמנובעת מיד מזה. אם יש לנו K, N, אם המימד של V הוא N, ויש לנו N ערכים שונים זה מזה, אז זה אומר שיש לנו N וקטורים עצמיים שונים זה מזה, סליחה, שהם בלתי תלויים, N וקטורים עצמיים בלתי תלויים לינארית, אם יש לנו למדה 1 עד למדה N, N וקטורים עצמיים שונים זה מזה, N ערכים עצמיים שונים מזה מזה, אז V1 עד VN, וקטורים עצמיים המתאימים, הם בלתי תלויים לינארית, אבל יש N. זאת אומרת שמצאנו בסיס מורכב מוקטורים עצמיים. לכן, אם למדה 1 עד למדה N, N ערכים עצמיים שונים, אז T לחסינה. זה כבר הישג גדול, יש לנו כבר תנאי מספיק ללחסינות של מטריצה. אוקיי, אז נבוא עכשיו, מצטערת שהסיכום לקח זמן, אבל חשוב שהדברים האלה יהיו ברורים. אמרנו בעצם הרבה מאוד שקשור ליחידה הזו. אוקיי, אז אנחנו נראה במקרה פשוט את הטכניקה של מציאת ערכים עצמיים ובדיקה של לחסינות של מטריצה. מוגדרת על ידי T של XY שווה X פלוס 4Y ושני X פלוס 3Y. אוקיי? אז צריך למסור אחד את הערכים עצמיים של T, בית המחבים עצמיים, וגימל, האם T לחסינה? אם כן, למסור בסיס של וקטורים עצמיים, כך ש TV אלכסונית, מהי TV? אוקיי, טוב, אז זאת השאלה הראשונה בנושא. אני יודעת שאפשר לפתור את השאלה בעזרת מטריצות. המטרה שלי לעשות בלי מטריצות על מנת שתבינו בדיוק איך זה עובד ותבינו את ההגדרות כאן. אוקיי, אז מה זה פתרון? נמצא את הערכים העצמיים. אוקיי, אז נחזור להגדרה, כן? להגיד שלמדה הוא ערך עצמי של T, מה זה אומר? זה אומר שקיים וקטור V ב-R2, V שונה מוקטור ה-0, אל תשכחו את התנאי הזה, הוא מרכזי, כך ש TV שווה למדה V. זאת אומרת, זה שקול להגיד שקיים XE, XY שונה מ-0, 0, כך ש-T של V, אמרנו שזה X פלוס 4Y שווה למדה X, ו-2X פלוס 3Y שווה למדה Y. טוב, אז מה עושים עם זה? XY מזכיר לנו המערכת, כן? מערכת נראית מערכת נעלמים של מערכת.
אנחנו רוצים ש-XY יהיה שונה מ-0, 0, זאת אומרת, שונה מהפתרון הטריוויאלי, האם יש איזה מערכת הומוגנית בעניין. אז בואו נסדר את זה לפי XY, ונעביר את הכל באגף השני. אנחנו מקבלים ככה, למדה מינוס 1 X מינוס 4 Y שווה 0, ומינוס 2 X פלוס למדה מינוס 3, אני מעדיפה בצד ימין, תבינו את זה, מי שקרא כבר את החומר בהמשך מבין שאני רוצה להגיע לפה עם אופייני, אז לכן אני כתבתי ככה, אבל אפשר גם אחרת. שווה 0. אוקיי, אז יש, כן, XY שונה ב-R2, כן, XY שונה מוקטור 0, 0. אז זו מערכת הומוגנית, ונעלמים XY, נכון? ולמדה הוא פרמטר. אתם רואים, בתחילת הסמסטר עסקנו די הרבה במערכות עם פרמטרים, זה לא היה סתם, כאן אתם כבר רואים שימוש, כן? אז מתי, זאת אומרת, מתי יש פתרון לא טריוויאלי למערכת הזאת? אוקיי? טוב, יש תגובות באתר. טוב, אבידב מבין טוב את הנושא, כבר למדת? יופי. הוא טוען שאחד ושלוש הם ערכים עצמיים, אבל לא, חשבתי שאתה צודק, לא. ערכים עצמיים הם לא בהכרח הערכים שיש לנו באלכסון. האיברים שיהיו באלכסון, ערכים עצמיים, שכאשר אנחנו נגיע לבסיס שביחס אליה, כן, אליו, המטריצה האלכסונית, כן? אז כאן, כן, אם אנחנו מסתכלים על התרגיל, כן, אפשר להסתכל על המטריצה, ככה עוד הערה בדרך, כן, המטריצה של T לפי הבסיס הסטנדרטי, כן, כולם רואים שזה 1, 4, 2, 3. אבל האיברים שיש באלכסון של המטריצה של T לפי E הם לא ערכים עצמיים בהכרח בכלל, אחרת היינו מקבלים 1,0 ו-0,3, כן? אז זה לא, אלא אינם הערכים עצמיים. אנחנו צריכים לעשות את החישוב הזה. אז אני חוזרת למה שאמרתי. יש לנו מערכת 2 על 2 הומוגנית. מתי יש פתרון לא טריוויאלי? אז יש פתרון לא טריוויאלי, כן? זה מחזיר אותנו אחורה. מתי יש פתרון לא טריוויאלי? כאשר מטריצת המקדמים לא הפיכה. מטריצת המקדמים כאן היא למדה מינוס 1, מינוס 2, מינוס 4 ולמדה מינוס 3. זאת אומרת שאנחנו צריכים למצוא את הערכים של למדה. עבורם המטריצה לא הפיכה. אי אפשר לעשות את זה בצורה פשוטה. אני לא רוצה לדרג, לדרג פה זה ידי גיהנום, כי יש למדה פה. הכי פשוט זה דטרמיננטה. כן? מטריצה היא לא הפיכה, אם ורק אם הדטרמיננטה שלה שווה ל-0. זאת אומרת, הלמדה שמתאימים לנו הם הלמדות, כן? שמקיימות שורשים של המשוואה הזאת. זאת אומרת, כן? אם אנחנו חוזרים אחורה, מה זה הדטרמיננטה? פשוט למדה מינוס 1 כפול למדה מינוס 3, תסתכלו ברשימות שלכם, מינוס, מינוס 2 כפול מינוס 8, זה מינוס 8 שווה 0. ואז זה מפתח שיש לנו פתרון לא טריוויאלי. זאת אומרת, שלמדה בריבוע, מינוס למדה, מינוס 3 למדה, זה מינוס 4 למדה, פלוס 3 מינוס 8 זה מינוס 5. וכאן אתם רואים מיד שלמדה 1 שווה מינוס 1 הוא שורש, והשורש השני זה למדה 2 שווה 5. לכן מצאנו שיש שני ערכים עצמיים ל-T. למדה 1 שווה מינוס 1 ולמדה 2 שווה 5. טוב, אז אנחנו כבר אוקיי. אנחנו כבר יכולים
רן, ראיתי עכשיו שצדקת, כן, ועם הדטרמיננטה פתרנו את הבעיה. אז יש לנו שני ערכים עצמיים. אפשר כבר, לפי מסקנה 6-7-6 שהזכרתי קודם, כן, שיש לנו שני ערכים עצמיים שונים זה מזה, אבל 2 זה המימד של המרחב, זה אנחנו באח 2, ולכן אנחנו יכולים להשיג שתילך סינה. כן, אז כאן אנחנו יכולים על פי, לומר, על פי מסקנה 7-6, תילך סינה, כי יש לה שני ערכים עצמיים שונים, והמימד של V זה בעצם, המימד V זה R בריבוע, זה בעצם 2. כן, אז עלה ממש בקלות. כן, טוב, זה מתוכנן לזה, דוגמה ראשונה. ואפילו אנחנו יודעים שבעצם נמצא בסיס, כך שבבסיס יהיה לנו מינוס 1 ו-5, כן? כן? אוקיי, אז נמצא בסיס B של R2, כך שהמטריצה של T ביחס ל-B תהיה מינוס 1 ו-5, או אפשר 5 מינוס 1, זה לא משנה, כן, זה תלוי בסדר שבו אנחנו נכתוב את הוקטורים בבסיס B שנמצא. אז איך למצוא את הבסיס? כדי למצוא את הבסיס אנחנו צריכים למצוא וקטורים עצמיים, כן, וזה מוביל אותנו לבית, כן, אז אני צריכה דפים, אוקיי, אז בית נמצא את השואלים, שואלים אותנו מה הם המרחבים העצמיים. אז זה פשוט מאוד. אז להגיד ש-V הוא וקטור עצמי עבור למדה, כן? זה בעצם אומר ש-T של V שווה למדה V, כן? זאת אומרת, זה מחזיר אותנו קצת אחורה פה, כן? זה בדיוק אומר ש-T של V שווה למדה V. זאת אומרת ש-V, כן? מה זה המרחב העצמי? זה בעצם מרחב הפתרונות של המערכת הזאת, כן? אז בואו נקרא לה מערכת כוכבית, כן? אז לכן, המרחב עצמי שאנחנו רושמים V למדה, כן? הוא בעצם מרחב הפתרונות של המערכת ההומוגנית כוכבית, כן? שבעצם שהתקבלה מ-T של V שווה למדה V. אוקיי? אז אין לנו, אין הרבה מאמצים לעשות. אנחנו חוזרים למערכת הזאת ונציב פעם ראשונה את הערך עצמי שמצאנו מינוס 1, ופעם שנייה למדה שווה 5, וככה נמצא את המרחב הפתרונות. זה יהיה מרחב העצמי, זה הכל. אוקיי? אז מציאת של V למדה 1. מי זה למדה 1? מה אמרנו? למדה 1, קראתי מינוס 1. טוב, זה קל. מינוס 1, כן? אז כפי שאמרתי, נציב למדה 1 שווה מינוס 1 בכוכבית, ומקבלים, טוב, אני ארשום מה שקיבלתי. יש לנו, עשיתי את החישובים כמובן, ואנחנו מקבלים 2x פלוס 4y שווה 0, מינוס 2x מינוס 4y שווה 0. כמובן, כן, לא מקבלים פתרון יחיד. אם אתם מקבלו פתרון יחיד, זה סימן שטעיתם, כן, כי אנחנו רוצים מטריצה סינגולרית. אז מכאן נובע ש-x שווה מינוס 2y,
ולכן V של למדה 1, למדה 1 שווה מינוס 1, המרחב עצמי זה הספן של מינוס 2, 1. כן, בסדר? אז באופן דומה, נמצא V למדה 2, כאשר למדה 2 שווה 5, על ידי הצבה למדה שווה 5, במערכת כוכבית, כן? ואנחנו מקבלים את המערכת 4x מינוס, אל תעשו את החישובים מההתחלה, כן? אתם חוזרים למערכת פה ומציבים, כן? טוב, 4x מינוס 4y שווה 0, ומינוס 2x פלוס 2y שווה 0. שוב, יש לכם אותה משוואה, כאן ברור ש-x שווה y, ולכן אנחנו מקבלים שמרחב עצמי בלמדה 2 שווה 5, למדה שווה 5, הוא הספן של 1, 1. טוב, אז R מקבלים בסיס מורכב מוקטורים עצמיים, פשוט מאוד, כן? אז B ניכר B שווה, בוא נעשה לפי הסדר, מינוס 2, 1, זה לא משנה, כן? אפשר לקבוע סדר, ואחרי שאתם קובעים את הסדר, אז המטריצה האלכסונית שאתם מקבלים נקבעת, כן? היא נקבעת מהסדר שקבעתם בווקטורים פה. והשני, 1, 1. בסדר? אז זו, הקבוצה הזאת, כן? כוונתי, קבוצה זו, היא בסיס של R2. מדוע? מפני שהיא מורכבת משני וקטורים עצמיים שמתאימים לערכים עצמיים שונים. כן? אתם זוכרים? זה בדיוק לפני מסקנה 6, כן? זה לפי הטענה הזאת. מה המספר של הטענה? אולי זה יעזור. עוד שנייה נמצא. מספר הטענה. משפט 5, כן? זה לא טענה, זה משפט 7-5. אוקיי? טוב. אז זה לפי משפט 7-5. יש שני וקטורים, בלתי תלויים לינארית, לכן זה בסיס. הבסיס מורכב מוקטורים עצמיים. אז זה בדיוק מה שרצינו, כן? אז לכן, המטריצה של T לפי B, היא תהיה מטריצה אלכסונית, ואנחנו יודעים איך, כן? בזה נסיים. בעמודה הראשונה, כן? אני רושמת, בואו נגיד שזה U1, וזה U2. בעמודה הראשונה אני רושמת הקורדינטות של T של U1, לפי בסיס B. ו-T של U2 לפי בסיס B, כן? אני מוחקת פה. אוקיי. אז מה קיבלנו? מי זה U1? זה U2. זה U2. ובגלל שהוא וקטור עצמי עבור 5, אנחנו יודעים ש-T של U2 זה 5 פעמים U2, נכון? אז הקורדינטות, הקורדינטות של T של U2 לפי הבסיס U1, U2, הן 0, 5. נחזור אחורה. פה, איפה הוא? זה U1, כן? ואנחנו יודעים שזה וקטור עצמי עבור למדה שווה מינוס 1, כן? אז זאת אומרת ש-T של U1 זה מינוס U1. אוקיי. פה אנחנו, אז לכן הקורדינטות T של U1, אני רושמת פה, זה מינוס U1, אז לכן הקורדינטות של T של U1 לפי הבסיס U1, U2, הן מינוס 1, 0. וזהו, אתם רואים, קיבלנו. קיבלנו מטריצה, מטריצה אלכסונית, כן? עשינו כל מה שצריך. רק אני אסיים בהערה, כן? אם אנחנו מסתכלים על המטריצה, אם כבר כתבנו אותה
ככה דרך אגב קודם לפי T, לפי E, והמטריצה של T לפי B, שבעצם בהמשר אנחנו נרשום בדרך כלל D, כי זה מטריצה אלכסונית, באנגלית אלכסונית זה דיאגונל, ולכן אנחנו רושמים מטריצה אלכסונית, בהקשר הזה נרשום ב-D, זה יותר נועה, אז הן מייצגות אותה טרנספורמציה ליניארית, לכן הן דומות, כן? אוקיי, ועוד דקה, ואם הן דומות, אז אנחנו יודעים שיש קשר ביניהם כזה, TP שווה P מינוס 1, TE, P. אבל מסוף יחידה 10, שעליה, מזה התחלנו היום, סליחה, אנחנו יודעים שבעצם P היא מטריצת המעבר מ-E ל-B. נכון? אז מי זאת? זה פשוט מאוד. אנחנו רושמים בעמודה הראשונה הקורדינטות של U1 לפי E, והקורדינטות של U2, לא התבלבל, למרות השעה, U2 זה 2. אז מה הקורדינטות של U1? מי זה U1? אני כבר לא זוכרת. מי זה? עוד אחד. U1 זה מינוס 2, 1. מינוס 2, 1. ו-U2 זה 1, 1, נכון? אוקיי. אז המטריצת מעבר הזאת, כן? במקרה של המטריצת בין ההצגה לפי בסיס הסטנדרטי ולפי בסיס B, כן? היא תקרא בין ציר המטריצה מלארסנת. כן? זה בעצם מטריצת שינוי בסיס. טוב, זהו להיום. דבר אחרון, כרגיל, אני צריכה להגיד לכם מה לקרוא לפעם הבאה. אז נסיים את הקריאה של יחידה 11 במלואה. אגב, ביחידה 11 קיבלתם מתישהו, כן, מכתב ממני, שם ציינתי שיש ביחידה הסוד סעיפים שאינם כלולים בחומר המבחן, אז אתם לא חייבים לקרוא אותם עכשיו. אם יש לכם זמן תקראו, אחרת זין בחטא, לא בחומר המבחן. אני אגיד שתי מילים על היחידה, על משפט שמופיע ביחידה, בסעיף חטא, כי אנחנו נשתמש בו ביחידה 12. טוב, אז זהו להיום. תודה רבה. אני רואה שכתבתם כמה דברים. טוב, אני רואה שאבידה הבנת לפי ההסבר של רן, לגבי למדה, כן? הוא מתייחס, T של V שווה למדה V, הוא מתייחס לכל הוקטור, כן? אז זאת אומרת, יש לך למדה כפול XY, כן? טוב, רן הסביר יפה. אז להתראות, לילה טוב. תודה.